הכבוד לפסטלים של ריקי, אמא של שני אלון, דרגת קושי העברה לפרק הבא בנטפליקס. הרצחתי תפוחי אדמה עם מעט מלח עד לריכוך, סיננתי, הכנסתי לתנור 150 מעלות, רבע שעה לייבוש, 2 בצלים ומעט שמן זית נתתי בטגנת עד להפיכתם לשקפת. הוספתי חצי קילו בשר טחון תבליני, מלח כמון, קינמון, רס אל חנות, קומקום ופלפל שחור עוצמתי. איזה יופי, יא בלולו. שם בלולו נתתי בקצצת ומיד 2-3 פולסים במעבד, כך שני אמרה. מה הכניסים למקרר? בינתיים הוצאתי תפוחי אדמה ונתתי במערכת. איזה מיוך משגע את הגוף, מנענע. מלח ופלפל, זהו מעטפת הכי פשוטה בארץ. קצת שמן בידיים ונותנת בכדררת עד שנהיה חלק כמו הקרחת של יוסי אבוקסיס, ונותנת במערכת מלא בשר. תיק איזה דבר. הנה הוא עושה את זה בצורה מהירה ויעילה. מה נשאר לנו? רק לטבול את זה בביצה עם מלח ובקמח מצה. מה, הכניס את זה לטיגון בשמן טיפה עמוק? איזה דבר, אני מת. הוא לוקח את הביס, יואו!